ואנחנו שמחים לזמן לשיחה נפלאה עם הרב אברהם דויטש. הרב אברהם דויטש, רב קלינינגרד, הרב של שליח חב"ד בקלינינגרד, בפדרציה הרוסית, נכון כבוד הרב? אני לא טועה? כן, נכון, ברוסיה. כן. שלום וברכה. מה הכוונה ברוסיה? כי אני לא מכיר, אני יודע מה זה לנינגרד. מה זה קלינינגרד? דבר ראשון, חג שמח, חנוכה שמח מקלינינגרד. זה פשוט מאוד סקרן אותי, הרב, סליחה. כן, רוסיה כידוע מאוד גדולה, שטח עצום, זו המדינה הכי גדולה בעולם, ויש לה מובלעת ששייכת לה, שנמצאת באירופה, ובעצם אנחנו קלינינגרד, זה עיר שבעבר לפני מלחמת העולם השנייה הייתה נקראת קניגסברג, זה היה שייך לגרמניה בכלל, ובמלחמה כבשו את זה, הרוסים, הצבא האדום כבש את זה, וזה נשאר מאז, זה נהיה רוסיה לכל דבר, הכל פה רוסיה, הכל פה רוסית, הרוסים גרים פה, המטבע רובל, אבל זה לא מחובר קרקעית לרוסיה, זה עיר, זה נקרא מובלעת, זה בין פולין לליטא, אנחנו ממש בתוך אירופה, מזג אוויר אירופאי, אווירה אירופאית. וואו, מאוד מעניין. כבוד הרב, ספר לנו ככה על הקהילה היהודית, על החיים, חיי החברה היהודים אצלכם בקהילה. אז יש לנו בעצם, דבר ראשון, היסטוריה מאוד מאוד יהודית חזקה כאן, היו פה 5 בתי כנסת לפני השואה, והיה פה בתי קברות, והיו פה רבנים מאוד מאוד מפורסמים, בעל הפרדס היה אצלנו, בעל הכתב המכתב והקבולה היה פה, והיה פה מאוד הרבה יהדות, שלצערנו במלחמת העולם השנייה נחרבה לחלוטין, ואחרי נפילת מסך הברזל לאט לאט התחיל פה חיים יהודיים, ולפני 7 שנים בדיוק בנו כאן בית כנסת בדיוק במקום שהיה בית כנסת לפני השואה, בית כנסת מאוד גדול, מפואר, שנמצא ממש בטבור העיר, ממש באמצע, במקום הכי תיירותי, במקום הכי פופולרי, וכמעט בכל העיר אפשר לראות את הבית כנסת, ממש גאווה יהודית מאוד גדולה, שאיש עסקים מקומי שלקח יוזמה ובנה את זה כמעט לגמרי על חשבונו, כמובן בהצטרפות עוד כמה בעלי עסקים פה בעיר, ורבה הראשי של רוסיה, הרב בר אלעזר, הגיע לכאן במיוחד לכבוד הפתיחה, ויחד עם רב העיר כאן, הרב דוד שוודיק, הם החליטו ביחד לחפש לכאן עוד רוח צעירה, ושלחו אותי, ובעצם אותי ואת אשתי, את המשפחה שלנו, כשליחי חב"ד כאן, שאנחנו נמצאים פה כבר 5 שנים, פועלים, יש פה ברוך השם פעילות, אנחנו רואים מיום הלידה עד יום המיטה, אבל זה גם לפני יום הלידה וגם אחרי יום המיטה, אנחנו ממש מתעסקים כפשוטו לתת מענה יהודי לכל דבר שכל אחד בכל שכבת גיל צריך, וכמובן גם חג החנוכה אנחנו חוגגים, יש לנו אירועים לכל שכבת גיל, היה לנו אתמול בלילה נר ראשון של חנוכה, היה אירוע גדול בחזית בית הכנסת עם מנורת חנוכה גדולה, שהגיעו לשם עשרות רבות של יהודים, וכמובן זה כן עכשיו רואים פה בווידאו את הלובי, כניסה של בית הכנסת, אם אפשר לראות גם על המסך את הפעילות שלכם, כבוד הרב, שניתן לראות כעת על המסך, מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד מרגש. כן, אפשר לראות שברוך השם, כן, כל יהודי שהגיע קיבל ערכה, שקית מלאה בכל טוב, כל מה שצריך לחג, היה שם, הרב אלעזר שלח לנו בעצם שלח לכל רוסיה, ערכות של מנורה אישית, ממותגת, יפה, נרות לכבוד חג החנוכה, שהיה שם כמובן הסבר על החג, איך להדליק נרות בצורה נכונה על פי ההלכה, כמובן סופגניות אישיות לכל אחד, חוץ ממה שהיה באירוע, כל אחד גם קיבל הביתה לקחת איתו, של להביא את שמחת החג הביתה, ובהחלט התחלנו את החג ברגל ימין, ופה אנחנו רק ממשיכים, בעזרת השם יש לנו מחר אירוע גדול מאוד לנשים, רק לנשות הקהילה, ביום חמישי יש לנו לצעירים, וכן הלאה וכן הלאה. בדיוק מה שבאתי לשאול, כבוד הרב, אנחנו רואים ככה בתמונות היפות הללו את הילדים, הפעילות עם הילדים, איך באמת הפעילות שלכם עם הילדים, איך אתם באמת מקרבים את הילדים, איך אתם עובדים עם הדור הצעיר הזה, ככה לטובת חיי היהדות ושימור היהדות? אז כמו שאתה אומר נכון, פעילות עם הילדים היא במובן מסוים הדבר הכי חשוב, כי זה ההמשך של המשלם היהודי, וזה איך שנאמר קלינינגרד ועוד כמה שנים, זה בעצם הילדים שאנחנו עובדים איתם, וברוך השם בחבר העמים, במדינות חבר העמים, הרב אלעזר יצר תוכניות כמעט לכל, ממש לא כמעט, ממש לכל גיל יש לו את התוכניות שמביאים
ממש קופסה שלמה, מערך שלם של שיעורים ומיתוג והכל, אנחנו רק צריכים לעשות, נותנים לנו את הכל, רק תעשו. וברוך השם יש לנו גם לילדים ממש קטנים, יש לנו גן יהודי ויש לנו בית ספר יום ראשון לילדים יותר קטנים, ועכשיו ממש לפני חודש, ברוך השם, פתחנו מועדון חדש. המועדון היה קיים, אבל המקום של המועדון ממש בתחתית בית הכנסת, בקומת -1, מועדון מאוד מאוד יפה וחדשני, שלצעירים הם לא רוצים ללכת משם, הם יושבים שם והם רוצים להישאר שם כל הזמן, כי זה באמת מקום מאוד מאוד יפה ומאוד מזמין, בשביל שפשוט תרצו להגיע לשם. וכמובן נותנים להם כל מיני פעילויות סביב חגים, ולפני שבוע היינו במוסקבה, נסענו קבוצה של 14 ילדים, נערים ונערות, שנסענו מקלינינגרד מיוחד למוסקבה לשתות ביחד בבית כנסת הגדול, שיחוו יותר מה זה קהילה גדולה, קהילה יהודית יותר מבוססת. בסופו של דבר אנחנו לא כזו קהילה גדולה יחסית, ועשינו שבתון מיוחד. זאת אומרת, אנחנו מאוד מאוד הרבה משקיעים בדור העתיד, כי זה הכי חשוב, וזה בסופו של דבר ההמשכיות של עם ישראל. אמת. כמה יהודים באמת מונים נמצאים בקלינינגרד? מאוד מאוד קשה לצערנו, זו שאלה שחוזרת ונשנית כמעט כל פעם שאני מדבר עם איזה, לא משנה עם מי אני נפגש ונתקל, זו שאלה שחוזרת ונשנית, אבל לצערי קשה מאוד לתת תשובה מדויקת. המספרים נעים בין 1,500, הייתי אומר, 1,500 ל-2,000 יהודים. קשה אבל מאוד לדעת, בגלל כל 70 ומשהו שנות הקומוניזם שהיו ברוסיה, שיצרו התבוללות לצערנו מאוד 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 קשה, וכמובן אחרי זה כבר כשנפתחו הגבולות, אז מאוד הרבה יהודים נסעו ועלו לארץ ונסעו לארצות הברית וכולי, אז מאוד מאוד קשה. ואתמול באירוע של חנוכה נפגשתי לראשונה עם פשוט משפחה שלמה של יהודים שהם נולדו בקלינינגרד, גרים בקלינינגרד, ובחיים לא היו בבית כנסת, מעולם לא נכנסו לבית כנסת, למרות שבית כנסת נמצא במקום מאוד מרכזי, וכל תושב העיר מכיר ויודע את המקום. טכנית אף פעם לא יצא להם. שאלתי אותם איך זה יכול להיות שאף פעם לא הייתי בבית כנסת. אמרו לי, התביישתי. זה לפעמים מוזר ולא מובן לבן אדם שגר בארץ ישראל, ששומע, כל רחוב שני יש לך בית כנסת, ותמיד יוצא איכשהו להתקל ביהודים, ביהדות וכולי, אבל פה מסתבר שהתביישו, פשוט התביישו ואף פעם לא נכנסו. בפעם ראשונה ממש אתמול הם נכנסו לבית הכנסת, כמובן לקחנו מספרי טלפון ויצרנו קשר, והם קיבלו חנוכיות לכבוד חנוכה וסופגניות, ופעם ראשונה הם קיבלו את החום של היהדות, וניכר שזה השפיע עליהם רושם רב, שבעזרת השם זה ישפיע עוד למרחוק. מאוד מאוד מרגש לשמוע. אגב, כבוד הרב, אתה נמצא שם 5 שנים, אתה אומר, אתה ומשפחתך נמצאים שם 5 שנים, ולפניך היו עוד שליחים, או שאתה מאז החורבן של היהדות שהייתה שם בשואה? יש לנו כאן את הרב הראשי של קלינינגרד, הרב דוד שוודיק, הוא נמצא פה כבר כמעט 30 שנה, ומאז שהבית כנסת הוקם בעצם, אז נהיה פה צורך בחיות, בדם יותר צעיר, אפשר לקרוא לזה מישהו שיעבוד יותר עם אנשים באופן אישי, עם חברותות, ולהפעיל מניינים, וללכת לביקורי בית, וכמובן כל התוכניות של הצעירים שהזכרתי, ולכן בעצם הרב הראשי של רוסיה, הרב בר אלעזר, בשיתוף ביחד עם כמובן הרב העיר כאן, הביאו אותי לכאן בכדי שאני ומשפחתי, ברוך השם כבר 3 ילדים, שאחד מהם אפילו כבר נולד כאן בתוך השליחות, ממש ישירות בתוך החיי שליחות, שבעצם פועלים פה כבר 5 שנים ברוך השם. מאוד מאוד מעניין, מאוד יפה ומאוד מרגש. אגב, שאלה כבוד הרב, בעקבות מה שראינו אתמול בסידני באוסטרליה, איך אתם מתייחסים ככה, אם יש אנטישמיות ככה בסביבתכם, או איך אתה כשליח חב"ד, אנחנו רואים מה קורה לכל מיני שליחים כאלה ואחרים, וזה באמת מדיר שינה מעיני הרבה מאוד עם ישראל. אתה באופן אישי לא מפחד? ברוך השם, ברוך השם, ברוסיה כיום אין כמעט אנטישמיות, אפשר לומר בצורה כמעט מוחלטת. כל שכן וחומר בעיר קלינינגרד, שבסופו של דבר כולם פה מרגישים סוג של אורחים, כי אין פה אף אחד שיכול להגיד סבא שלי היה כאן לפניך, כי כולם פה מהגרים, כל הרוסים שנמצאים כאן בסופו של דבר הגיעו לכאן אחרי השואה,
כולם פה חיים בהרמוניה, האימאם המקומי ממש מגיע לאירועים שלנו, של הקהילה היהודית, האימאם הכי הראשי כאן בקלינינגרד, הוא מגיע אלינו, יש פה ברוך השם אחווה ושלום בין כל הדתות, ואני חופשי הולך בשבתות, או מתי שזה לא יהיה, עם הילדים שלי בחוץ, עם כיפות וציציות גלויים, עכשיו בחנוכה שמתי כמובן מנורת חנוכה על הרכב, כמו שנהוג אצל שליחי חב"ד. אבל אני חייב לציין שבאמת האירוע באוסטרליה שקרה, הטרגדיה הגדולה, כמובן חוץ מזה שזה פוגע לי אישית כזה שקולגה שלי, כן, שתי שליחי חב"ד שנפגעו בין יתר הנרצחים, השם יקום דמם, חששתי במובן מסוים שזה יגרום ליהודים פחות להגיע, וזה היה ממש בבוקר ובערב אני יודע שיש אירוע ויש הדלקה המרכזית ואמורים להגיע אנשים, וכתבתי הודעה כזאת אישית לרשימת תפוצה שלי, בהודעה אישית שאמרתי, מעט אור דוחה הרבה חושך, חושך לא מגרשים במקלות, מגרשים בקצת אור, עם גפרור קטן מדליקים אור גדול בחדר חשוך, ועודדתי מי שיכולתי לעודד, התשובה שלנו צריכה לא לתת להם, לטרוריסטים, יימח שמם, את הניצחון, אלא לתת מענה בתוספת אור ולהגיע יותר, וכמו שאתה יכול לראות בתמונות, ברוך השם הגיעו בהמוניהם, ואולי אפילו יותר מכל שנה, וכולם מצד אחד מרגישים את הכאב ומחוברים לעם היהודי בכל העולם, וכואבים מאוד את מה שקורה ומעודכנים כל הזמן, מצד שני גאים כאן ביהדותנו ולא מפחדים וממשיכים להוסיף באור כל הזמן. יישר כוח כבוד הרב, הדברים בהחלט מרגשים ומרתקים. נברך אתכם הרב בחנוכה שמח, ושתמשיכו בעזרת השם להגדיל תורה ולהדירה ולהשיב כמה שיותר יהודים אל חיק היהדות, בעזרת השם מתוך בריאות וכוח. תודה רבה כבוד הרב. אמן ואמן, שיהיה חג שמח ומאיר וניסי לכולנו. אמן ואמן. יישר כוח הרב אברהם דויטש, שליח חב"ד בקלינינגרד.